אני מילקי, ואני רציתי להראות לכם שלטפל בכלבים זה משהו טוב. כמוני, כמו אחרים. זה פשוט נפלא. וואי, איזה כיף לי בחיים האלה. כיף לי לגור. אז תסתכלו, זאת אמא שלי. ותסתכלו, זה האח שלי. ואני הכלבה שלהם. ויש לי עוד כמה אחים שהם עוזרים לי, מוציאים אותי לטיול ומאכילים אותי ודואגים לי למים. במיוחד הקטן דואג לי למים ולאוכל. אבל כל השאר האחים אוהבים להוציא אותי. לא אוהבים להוציא אותי, אבל הם חייבים לעשות את זה. טוב, מה שאמורים לדעת, לטפל בכלבים זה משהו חשוב מאוד. אם רוצים כלב, זה מה שאמורים לעשות. אמורים לדאוג לו. ושיש כלבים, גם אמורים לדעת איך לטפל בהם, אם טוב או רע. אבל אני יודעת שאמורים לטפל בכלבים ממש טוב. אם תתעללו בהם, זה ממש יעשה לכם עצוב בלב. אז יאללה ביי.